פרשת וירא עליית שלישי. לאחר שהמלאכים הלכו לאברהם ודיברו איתו ועשו את מה שהיו צריכים לעשות, הם הולכים ללוט. לוט, כמו מי שגדל לבית אברהם, הולך ומערך אותם כמו שצריך, מכניס אותם לביתו. אלא שאנשי סדום, הרעים והחטאים להשם, הם לא מוכנים לקבל את האורחים הלא רצויים מבחינתם, ולכן הם רוצים לא פחות ולא יותר לשכב עם האורחים. לוט כמובן מסרב, והמלאכים פוגעים באנשי סדום שמנסים לפגוע בהם. בסופו של דבר המלאכים מציעים ללוט לברוח מן העיר, ואז כתוב שלוט מתמהמה. למה לוט מתמהמה? אתה כעת ראית שהמלאכים אומרים לו, הולכים להשחית את העיר, תברח מפה, והוא ראה את כוחם של המלאכים, הוא ראה שיש להם יכולת אפילו לפגוע באנשי סדום, אז למה אתה לא בורח? מה שרשי אומר עוד יותר קשה. רשי אומר שהוא נשאר בשביל הממון שלו, הוא מתמהמה כדי להביא את הממון שלו. בשביל הממון אתה נשאר. אם אנחנו נראה, נצטרך להעמיק בדבר, נראה שזה דפוס כזה של צדיקים. גם יעקב אבינו, הוא מתעכב אחרי שהוא מעביר את בני משפחתו, הוא מתעכב בעבר הנהר, שם אחרי זה נלחם עם שרו של עשיו, הוא מתעכב בשביל פחים קטנים, כך מסביר המדרש. מה זה החכות בשביל הממון? כנראה שמדובר על צדיקים, תמיד שהם עוברים ממקום למקום, שהם עוזבים מקום מסוים, הם אומרים, היה פה איזו נקודה אלוקית שחייבת להישמר. ולכן גם לוט רוצה לשמור איזו נקודה אלוקית שקיימת בסדום, את הנקודה הזו צריך להעמיק, אבל באופן עקרוני אנחנו יודעים שהמדרש אומר שהמשיח יצא מסדום. וכנראה, את אותה נקודה מיוחדת, לוט רצה לשמר על ידי ההתמהמהות בלקיחת הממון.